יופי. טוב, ברוכים הבאים. מתחילים את השיעורים עוד פעם. ברוך השם, בעזרת השם כל שבוע אנחנו מתחילים. השיעור קודם כל לרפואה שלמה של אליהו בן דלית. דלית בדלת. וגם כן לרפואה שלמה של יוספה בת מזל. רפואת הנפש ורפואת הגוף. וגם כן רפואה שלמה של מרים בת הדל. וכן יהודה בן דניאל. מה האמא? השם של האמא? דניאל. זה השם של האמא דניאל. כן. וגם כן את השם לרפואה שלמה של כל הפצועים וכל הפגועים שנפגעו בפגיעות בפיגועי האיבה והטרור של המרצחים הנאצים יימח שמם בארץ ישראל, ושבעת השם לזכותם של כל השבויים שנשבו בידי האנשים האכזריים המרצחים האלה, אי אפשר לקרוא להם אנשים, שהקדוש ברוך הוא יחזיר אותם לשבויים כרע דרור, יחזרו לביתם בריאים ושלמים, ונזכה לשמוח בשמחתם של כל אחינו בית ישראל ביחד, נזכה לרקוד, לעשות שמחה גדולה בית השם שהם שיצאו הביתה. חיים ובריאים ושלמים בית השם. לא רק שיצאו הביתה, לא מספיק שיצאו הביתה. שיצאו הביתה חיים, בריאים ושלמים. בית השם. עכשיו בית השם, השיעור הזה, אני אשתדל בית השם שכולם ישימו את הטלפונים שלהם על שקט, וגם כן להשתדל לא לדבר ולשאול שאלות באמצע, רק אחר כך בית השם יהיה לנו קצת לשאלות. אנחנו נתחיל מעליית שלישי. עליית שלישי, ויבואו שני המלאכים סדומה. תלכו לעליית שלישי, ויבואו המלאכים, ויבואו שני המלאכים סדומה. יש לך את זה אצלך? איזה עמוד זה אצלך? 48. בקטנים, בחומשים הקטנים זה 48. החומשים הגדולים, איפה זה? 84, הפוך. כן, 48 ו-84. טוב, ברוך השם. היום אנחנו הולכים לדבר על דבר מאוד מעניין. הנושא, כן, שאנחנו נדבר עליו, זה יהיה ביאת המלאכים לסדום והשחתת סדום. עכשיו, נעשה רק אינטרודקשן קטן לפני שאנחנו, זאת אומרת, הקדמה קטנה לפני שאנחנו מתחילים את השיעור, לקרוא בפנים לתוך הפסוקים. אני רוצה רק להזכיר שאברהם אבינו היה יושב בשער האוהל, זאת אומרת פתח האוהל, והקדוש ברוך הוא בא לבקר אותו. הוא הצטער מאוד שלא היו אורחים, מכיוון שהקדוש ברוך הוא לפי המדרש, הקדוש ברוך הוא הוציא חמה מן הארתיקה. הקדוש ברוך הוא מאוד חס עליו, כאב לו שאברהם אבינו מצטער שאין לו אורחים, אז הוא שלח 3 אנשים בדמות שלושה מלאכים בדמות אנשים. כדי מה? כדי לרפות את אברהם אבינו. יופי. אחר כך, 3 המלאכים האלה, היו להם מטרות מסוימות. כל אחד יש לו מטרה. אחד מהם היה לרפות את אברהם. אחד מהם לבשר את שרה. ואחד מהם להציל את סדום. אחד האמת עשה 2 מטרות, כי זה שהפך את סדום, הוא גם כן זה שבישר את שרה. הוא אותו מלאך. זה שאמר לשרה שיהיה לה בן, זה אותו מלאך. טוב. עכשיו, יש לנו בעיה קטנה. אנחנו יודעים הרי שמלאך אחד לא יכול לעשות 2 שליחויות. תראו כמה אנחנו צריכים להודות לקדוש ברוך הוא שיש לנו את האפשרות לעשות מה שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים לשיר, להודות לקדוש ברוך הוא, אנחנו יכולים לשיר מתי שאנחנו רוצים. להודות להשם מתי שאנחנו רוצים. למה המלאכים, יש להם פעם ביום שהם יכולים להגיד שירה. יש מלאכים מסוימים שאומרים פעם בחיים שלהם שירה. בכל הבריאה שלהם, בכל היקום שלהם אומרים פעם אחת שירה. כמו המלאך של עשיו. שלחני כי עלה השחר. רש"י כותב, מה אכפת לי כי עלה השחר? הגיע הזמן שלי לומר שירה. אז מה, אז תגיד מחר. זה הזמן שלו פעם בחיים. שרו של עשיו חיכה כל השנים האלה, מאז שהקדוש ברוך הוא יצר אותו, עד הזמן הזה לומר שירה לפני הקדוש ברוך הוא. והוא לא יכל, היה אסור לו לומר שירה. אין לו רשות לומר שירה. יש מלאכים מסוימים שקוראים להם מלאכי השרת. המלאכים האלה יכולים להגיד שירה פעמיים ביום. קדוש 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 בבוקר ובצהריים. זה מלאכי השרת, אבל לא כל מלאך יכול להגיד קדוש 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 מתי שהוא רוצה. לא כל מלאך יכול להגיד נקדישך ונערצך. אולי כל המלאכים יכולים לענות
אבל להגיד איתם תשלח בין העריצה כאילו המסיח סוס ערפי קודש, כן? כמו שאנחנו אומרים, יש קצת, אולי יש להם נוסח אחר למעלה, אני לא יודע. אבל השירה שלהם היא של מלאכי השרת, זה פעם בבוקר ופעם בצהריים. זהו. אני רוצה להגיד שירה כמה שאני רוצה. אני יכול, אני יותר חשוב מהמלאך. המלאך הזה בא לעשות כמה שליחויות, הוא לא יכול. אז איך זה המלאך הזה הלך עכשיו, עשה כמה שליחויות? מצד אחד הוא הולך גם כן לבשר את שרה, ומצד שני גם כן הוא הולך להפוך את סדום. מעניין מאוד. טוב, זה דבר ראשון. דבר שני, כתוב שאצל אברהם אבינו, כן, וירא והנה שלושה אנשים ניצבים עליו. אברהם אבינו מאוד כאב לו שאין לו מלאכים, שאין לו אורחים, אז כתוב שהקדוש ברוך הוא הפך אותם לאנשים. הם התגלו בצורת בן אדם. המלאך יש לו שני אופציות, כן? אופציה ראשונה, שתי אופציות. אופציה ראשונה להיות כמו מלאך, אופציה שנייה להיות כמו בן אדם. ואם הוא צריך גם כן להפך לבהמה, הוא גם כן יכול להפך לבהמה. הוא יכול להפוך את עצמו למה שהוא רוצה. הוא מתדמה לאדם באיזה צורה שהוא רוצה שיהיה. וזה המלאך הזה, ואלו המלאכים האלה, נתגלו לאברהם אבינו בצורה של מה? של אנשים, והנה שלושה אנשים ניצבים עליו. אז הנה אנחנו רואים שהם באו בצורה של אנשים. עכשיו, אם אנחנו נתחיל, טוב, סיימו עם אברהם אבינו, הולכים עכשיו לאיפה? ללוט. מה הם צריכים לעשות אצל לוט? אחד, להציל את לוט ומשפחתו, ואחד מהם להפוך את סדום. לפני שנמשיך, יש לי עוד שאלה. לא הבנתי, מלאך אחד צריך לרפות את אברהם? למה? הקדוש ברוך הוא נמצא שם, שהקדוש ברוך הוא לרפא אותו. אני האדוני רופאיך. שמה אתה צריך מלאך לרפות את אברהם? שמה צריך מלאך לרפות את אברהם? כתוב שמלאך רפאל, נשלחו גבריאל, מיכאל ורפאל. ורפאל הוא זה שריפא את אברהם. שמה צריך את רפאל שירפא את אברהם אם הקדוש ברוך הוא נמצא לידו? יש לך את הסורס של הרפואה, את השורש של הרפואה. שמה אתה צריך את רפאל, את המלאך שירפא את אברהם. אני חושב, יכול להיות שהקדוש ברוך הוא כן ריפא אותו. הקדוש ברוך הוא ריפא את אברהם אבינו. אבל רק כדי, בשביל ההרגשה הטובה של אברהם אבינו, כן? הרי הקדוש ברוך הוא לא אומר אני מרפא אותך, כשברוך הוא בא אליו ישר, איך אברהם יכול לקום לרוץ? איך אפשר לרוץ? איך אפשר לרוץ? כתוב שוירוס לקראתם. ואל הבקר רץ אברהם. אברהם רץ, הוא רואה אורחים, הוא רץ. אתה ביום שלישי למילה שלך, איך אתה יכול לרוץ? משמע שהקדוש הוא בא אליו, כבר ריפא אותו. בשמה צריך את רפאל המלאך בשביל שירפא אותו. רק כדי לומר לאברהם אבינו רפואה שלמה. שאברהם ירגיש טוב עם הדבר הזה, שמישהו בא, איזה איש, הרי אברהם אבינו הסתכל עליו בתור איש. שבא אליו מישהו ומבקר אותו, ההרגשה היא טובה. כשבן אדם בא אליך לבקר אותך, הרגשה טובה. לא באמת שהוא ריפא אותו. רק נתן לו רפואה, הרגשה טובה, כאילו הוא מרפא, כאילו בזכות הברכה של אותו אדם. כאילו, כי עוד פעם, אברהם אבינו, בראשו, מה היה המחשבה שלו? הם אנשים רגילים לכל דבר. רק אחר כך יכול להיות שאברהם אבינו יודע שהם מלאכים. וגם כן זה לא כל כך בטוח. כי העובדה שהוא עשה להם אוכל, עשה להם לשונות, בקר, חמאה. אתה נותן למלאכים לאכול חמאה ובקר. איזה מלאך אוכל חמאה ובקר? זה לא מלאך, זה בן אדם. משמע שאברהם אבינו לא ידע שהם מלאכים. רק כשהם בישרו את שרה, שהגדול בהם בסר את שרה, אז יכול להיות שאברהם אבינו פה כבר חשב שזה באמת, זה יכול להיות שזה מלאך. אבל גם כן יכול להיות שהוא לא חשב שזה מלאך. אתם יודעים למה? מכיוון שאברהם אבינו הבין, אולי הוא נביא. אולי הבן אדם הזה הוא גם כן נביא. מה, רק אני נביא? רק אברהם נביא בכל העולם כולו? מה, אין עוד נביאים? יכול להיות שבאמת אברהם בראש שלו, כשהוא בא לבשר ואמר כעת חיה ולשרה בן, אברהם בראש שלו, מה הוא חושב? האדם הזה הוא נביא. הוא לא מלאך. למה חייב שיהיה מלאך? אבל כאשר הם באו אצל לוט, מה כתוב? ויבואו שני המלאכים סדומה בערב. מה כתוב? ויבואו שני המלאכים. הנה, בוא נתחיל לקרוא את הפסוק ואז נתחיל להסביר דבר דברו על אופניו. ויבואו שני המלאכים סדומה בערב, ולוט יושב בשער סדום. וירא לוט ויקום לקראתם, וישתחו אפיים ארצה. לוט יושב בשער סדום,
והוא רואה את שני המלאכים, ויבואו שני המלאכים, הנה אתה רואה שכתוב פה מלאכים, וירא לוט ויקום לקראתם, וישתחו אפיים ארצה. לוט, מה הוא ראה? לוט לא ראה מלאכים, לוט ראה גם כן אנשים. לוט ראה אנשים והוא רץ בשביל האנשים. אבל כשהם באו אצלו התורה מדגישה שהם מלאכים. למה? למה אצל אברהם כתוב וירא 3 אנשים ניצבים עליו, אצל אברהם זה 3 אנשים, ופה זה 3 מלאכים, ופה זה 2 מלאכים. אמרנו השלישי סיים את התפקיד שלו. בישר את שרה, ריפא את אברהם, ועלה למעלה. נכון? אז אם ככה, מה העניין הזה באמת, שפה זה, ויבואו 2 המלאכים סדום בערב, ולא תושב בשער סדום, אז למה פה כתוב מלאכים? מה הסיבה שכתוב מלאכים? אני אגיד לכם מה הפירוש. רש"י כותב, שני המלאכים, אחד להשחית את סדום ואחד להציל את לוט. והוא אותו שבא לרפות את אברהם. מחילה, אני טעי, זה מה שחיפשתי. זה שבא לרפות את אברהם, הוא בא להציל גם כן את לוט. מה שאלנו מקודם? הרי אין מלאך אחד יכול לעשות 2 שליחויות, אז איך הוא עושה את אותה שליחות? איך זה יכול להיות? הבנתם את השאלה? אם מלאך אחד לא יכול לעשות 2 דברים, אז איך הוא יכול לבוא לרפות את אברהם, וגם כן מה? להציל את לוט. אבל על פי מה שעכשיו הסברתי לכם מקודם, הוא לא ריפא את אברהם. השם ריפא אותו. יפה, אני אדוני רופאך, השם ריפא את אברהם. המלאך הזה באמת לא בא לעשות 2 שליחויות. הוא רק בא סך הכל להגיד אברהם, אני פה, רפואה שלמה. אז באמת הוא לא ריפא אותו. זה תשובה אחת לשאלה. תשובה שנייה שאפשר לענות בצורה שונה קצת. באמת, המלאך הזה הוא ריפא את אברהם. לוט ואברהם הם אותו בן אדם. לוט ואברהם זה חד הוא. למה? הוא אחיין שלו. מה זה אחיין? כמו בן, כמו אחיין, כמו אח. אז עכשיו שאתה כואב לך משהו, שאתה טוב עכשיו, אבל אח שלך כואב לו משהו, או אחיין שלך, אתה גם כן כואב לך. משמע שגם כן אתה צריך לרפות את מי? לא רק את אברהם עצמו, את כל הסובבים את אברהם, שלאברהם גם כן לא יכאב לו. למה הוא יראה עכשיו את לא חס ושלום מת, אז צריך לעשות פה רפואה לאברהם כללית. זה לא רפואה רק לעבר שלו, איפה של הברית מילה. צריך לעשות רפואה כללית לאברהם. איך אתה מרפא את אברהם כללית? שאתה מציל את בן אחיו. זה הרפואה שלו. אז אפשר להסביר את זה בשני אופנים. כשאתה מציל את לוט, זה ההצלה של מי? של אברהם אבינו. אתה באת הרי להציל את אברהם. באת לרפות אותו. איך אתה מציל אותו? כשאתה מציל גם כן את לוט שהוא חלק מאברהם. בסדר? טוב. עכשיו, הוא אומר, אז אחד שבא להשחית את סדום, ואחד להציל את לוט, והוא אותו שבא לרפות את אברהם, והשלישי שבא לבשר את שרה, רש"י כותב, כיוון שנעשה שליחותו נסתלק לו, זה שבא לבשר את שרה כעת חיה ולשרה בן, זה כבר הלך למעלה. זה מי זה המלאך הזה? זה מיכאל. מיכאל הוא זה שכבר בישר את שרה, והוא נקרא מיכאל שר ישראל. מה זה מיכאל שר ישראל? מה פירוש? שר ישראל זאת אומרת, הוא זה שהוא הסנגור של עם ישראל בשמיים. הוא זה שמביא את כל הבעיות של עם ישראל הקדוש ברוך הוא בשמיים. והוא מלמד זכות על עם ישראל. והוא זה שגם כן בא לבשר את שרה שיהיה לה בן. למה? כי בלי יצחק אין לנו את מי? את יעקב שהוא ישראל. לכן הוא בא לבשר, מיכאל שר ישראל, הוא בא לבשר את שרה שיהיה לה את יצחק, ואחרי שיש את יצחק, ליצחק יהיה את מי? יהיה את יעקב, ויעקב הוא ישראל. לכן מיכאל שר ישראל. עכשיו, לפני שאנחנו ניכנס קצת יותר לעומק של הדברים, אנחנו בינתיים מדברים דברים כפשוטם. על השאלה ששאלנו, והמלאכים הרי מה קרה? פעם אחת אתה קורא להם אנשים, פעם אחת אתה קורא להם מלאכים, איך זה יכול להיות? אז רש"י באותו פסוק, אנחנו תקראו איתי ביחד, המלאכים, רש"י בדיבור המתחיל המלאכים, הוא אומר, ולעלן קראם אנשים. לפני כן אברהם אבינו קראת להם אנשים. למה? כי כשהייתה שכינה עמו קראם אנשים. כשהשכינה נמצאת איתך, אתה לא יכול לקרוא להם מלאכים. אתה קורא להם אנשים. מה זה האנשים? פשוטים. מלאך הוא יותר חשוב מסתם איש. כשאתה נמצא, הרי מי נמצא אצל אברהם אבינו? הקדוש ברוך הוא. השכינה נמצאת שמה. אברהם אבינו אומר לקדוש ברוך הוא, אל נא תעבור מעל עבדיך. כן?
פליז, הקדוש ברוך הוא, תחכה לי, תמתין לי, עד שמה? עד שאני אסיים עם המצווה של הכנסת אורחים, ואז אני אחזור אליך. הקדוש ברוך הוא עומד וממתין לו שמה. חכה לו. איך זה יכול להיות שאברהם אבינו ככה עושה לקדוש ברוך הוא? אני אגיד לכם דבר מאוד מעניין. אברהם אבינו יודע מה התכלית של הבריאה כולה. למה הקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה? מה הסיבה? הסיבה שאדם עולם חסד ייבנה בדיוק. שאדם יעבוד ויעמול ויעשה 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 למען עם ישראל. למען האחים שלו. למען העולם. לא רק למען עם ישראל, למען כל העולם, למען כל האנושות. כולה אנחנו צריכים לעשות. ואברהם אבינו ידע את הסוד הזה. ידע שבלעדי חסד אין עולם, לא צריך עולם. אז מה זה שווה שאני יושב עם הקדוש ברוך הוא, מפטפט עם הקדוש ברוך הוא, כמה שיהיה קדושה, כמה שיהיה מעלה גדולה, כמה שתהיה רוחניות שם, זה לא שווה, אתה יודע למה? כי בינתיים העולם הולך ונשחט. אז אני אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, אני יודע מה אתה רוצה. אני יודע שאתה רוצה ממני שאני אלך לקבל אורחים. תחכה לי בבקשה השם, אל תלך. אני עושה את זה בשבילך, לכבודך אני עושה את זה. מה לכבודך? שאני מקבל אורחים אליי הביתה. כמה מצוות הכנסת אורחים גדולה. שעליה אמרנו, אדם אוכל מפירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא. זאת אומרת, מצוות הכנסת אורחים אדם. עכשיו, מה זה מצוות? אתם יודעים מה זה מצוות הכנסת אורחים? אני רק רוצה להיגע בנושא הזה בנקודה קטנה, ואחר כך נמשיך הלאה לנושא שלנו. מה זה הכנסת אורחים? אדם בא אליו חבר שלו הביתה, אהלן, מה שלומך, חביב אלבי, הרבה זמן לא ראינו אותך, יאללה, תבוא, שב, תאכל. פותח לו שולחן, פותח לו וויסקי, פותח לו ערק, פותח לו, עושה לו סטייקים, חזק וברוך. זה האדם הזה, הוא לא יודע, אבל החליט ליפול עליו. אז עכשיו שהוא נופל עליו, זה לא כל יום, זה לא רק ביום הראשון סטייקים. זה כל יום צריך להאכיל אותו. במשך שבועיים נפל עליו על הראש שלו, צריך להאכיל אותו. ואתה אומר, איף, מתי זה ילך הביתה שלו כבר? די, יא. אז זה לא קל. זה לא קל. הכנסת אורחים של יום אחד זה בסדר, פשוט. אבל הכנסת אורחים, שהאדם נשאר אצלך בבית, וזה לא קל לך, ואתה צריך לפרנס אותו ולהאכיל אותו, ואתה צריך להאכיל אותו אצלך בבית, אתה מבין? נפל עליך. עכשיו הבן אדם אומר, מחילה, אני ממש אצטער, עכשיו הגעתי לאמריקה, אין לי איפה להיות. נופל עליך. וואי, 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 וואי. אין לי עצבים. תעזוב אותי בשקט. צריך להגיד לו, תבוא כל יום, אל תהפוך את זה להרגל. תבוא כל יום, אל תהפוך את זה להרגל. נו, זה קל? זה לא קל. אברהם אבינו לא היה ככה. אברהם אבינו לא אומר, וואי, אלה נפלו עליי עכשיו, וואי, לא, מה פתאום? אברהם אבינו אומר, רצה שהם יבואו ויפלו עליו. הוא רצה שהם יישארו אצלו בבית. תבוא, תישן, תאכל, תשתה. מה אתה רוצה? תיקח כסף. מה אתה רוצה? אני אתן לך. רק תהיה לידי. למה? עולם חסד ייבנה. אברהם אבינו יסוד החסד. הוא בונה חסד, הוא בונה את העולם, הוא בונה את השרשרת שלו עכשיו. יש לו שרשרת, יש לו צ'יין, שהוא הולך לבנות אותה, שזה מאברהם עד ביד גואל צדק בעזרת השם, כולה חסד. וזה מה שאנחנו אומרים. ברוך אתה השם, מגן אברהם. למה מגן אברהם לא מגן אברהם, יצחק ויעקב? הרי אמרנו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. ברוך אתה השם, מגן אברהם, לא מגן אברהם, יצחק ויעקב. אני שמעתי חידוש, כתבתי את זה אצלי גם כן בפירוש שלי על מגילת רות. מאוד יפה החידוש הזה. הוא אומר, תראו, יש 3 דברים. אברהם, יצחק ויעקב, אברהם חסד. יצחק, גבורה, דין, משפט. כן? יעקב, לא, תפארת. תורה. יעקב סמל של התורה. יצחק סמל של העבודה. ואברהם הוא סמל של החסד. זה ככה. עכשיו, בואו ננסה לראות מה קורה פה. תורה יש בעולם. אין מה לדבר. היום יש המון תורה בעולם. יש ישיבות, יש תלמידי חכמים, יש רבנים, יש צדיקים, כולם תורה, תורה, תורה. אבל אם אני משווה את התורה הזאת לתורה של הראשונים שלנו, היא אותה תורה, אנחנו אפילו לא מתקרבים לאפסית, נקודה של 0% של התורה של הראשונים שלנו.
יש תורה, יפה מאוד חזק וברוך, אבל זה לא אותה תורה. זה לא תורה שהייתה להם בזמנם, שהיו שוקדים ויודעים, והכל היה בעל פה גם כן. לא כמו היום עם ספרים. היום יש לך ספרים, הכל ספרים, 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 אז זה קל. היום אתה אדם צריך חברותה, או חברותה או מיתותה. אם אין לך חברותה, בר מינן אדם מת. אדם לא צריך חברותה, יש לך ספר. הספר זה החברותה הכי טובה של הבן אדם. אדם שיש לו ספרים, יש לו את החברותה הכי טובה. למה אתה צריך חברותה? כשאתה עושה טעות, אז החברותה שלך מתקן אותך. בסדר, גם היום צריך חברותה, אני לא אומר שלא. אבל אם אדם אין לו חברותה, יש לו ספרים, הוא עושה טעות, הוא רואה בספרים שהוא טעה, אז הוא ישנה את עצמו. אתה מבין? זה הנקודה. אז התורה שלנו היום היא לא אותה תורה של פעם. תפילה ודאי שלא, אין מה לדבר. תפילה של פעם, תפילה של האבות, תפילה של האימהות, תפילה של הצדיקים, של הראשונים שלנו, היה רק מסתכל למעלה, היה כבר יורד גשם. היה מוריד את הנעל, היה יורד גשם. רבי עקיבא פתח, הגמרא מספרת על רבי אליעזר שהיה בשנת בצורת, ירד לפני התיבה ולא אמר, תשלח לנו, עשה את כל ה-18 ברכות ועוד הוסיף ברכות בשביל התענית, יש ברכות מסוימות שמוסיפים לתענית, 24 ברכות, הוסיף את הכל, אמר את כל הברכות, שום דבר, לא יורד גשם. בא רבי עקיבא, אמרו לו, בכבוד, תפדל, תנסה אתה, אני ניסיתי, לא הצלחתי, תנסה אתה. בא רבי עקיבא אמר, אבינו מלכנו, חטאנו לפני, אין לנו מלך אלא אתה. ישר ירדו, נהיה גשמים חזקים, נהיה רוחות חזקות, והתחיל לרדת קצת. אבינו מלכנו, חטאנו לפניך, רחם עלינו, ירדו גשמי ברכה. 2. מאז הוסיפו עוד מלא אבינו מלכנו. על שתי אבינו מלכנו האלו, שזה אין המלך אלא אתה, חטאנו לפניך, רחם עלינו, על זה הוסיפו עוד אבינו מלכנו, כותבים לספר חיים טובים, קרא רוע גזר דיננו, חדש עמים שנה טובה, כל האבינו מלכנו הוסיפו על זה. אבל תראה מה זה תפילה. זה מי? זה יעקב וזה יצחק. חסרים לנו אותם תפילות, חסר לנו את אותה תורה שהייתה בזמנם. אבל דבר אחד נשאר לנו החסד של אברהם אבינו. עם ישראל ישתבח שמו רחמנים בני רחמנים, גומלי חסדים. תראו הנה היום מה שקורה בארץ ישראל. כמה הקהילה שלנו פה תרמו לארץ ישראל. כמה הקהילות באירופה תורמים לארץ ישראל. כמה אנשים בארץ ישראל תורמים האדם אין לו, בארץ ישראל בקושי יש להם כסף. לא עובדים, עכשיו בקושי יש עבודה בגלל המלחמה. ומה? ונותנים, ועוזרים, ותורמים. עולם חסד ייבנה. אם אנחנו רוצים לנצח את האויבים שלנו, עולם חסד ייבנה. זו הנקודה. ולכן אנחנו אומרים ברוך אתה השם, מגן אברהם. בזכותו של אברהם. איזה אברהם? מה יש לנו היום שלא היה פעם? החסד. אז אנחנו לא אומרים מגן אברהם, יצחק ויעקב, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. חסד, תפילה, תורה. אבל איך אנחנו חותמים? בזכות מה אנחנו נחתום? זאת אומרת, בגלות הזאת אנחנו ננצל, בכך חותמים. באברהם אבינו, ברוך אתה השם, מגן אברהם. בזכות אברהם, בזכות מה? בזכות השרשרת הזאת של החסד שאברהם אבינו הנהיג לנו, ואנחנו עדיין עושים את זה. זה הסיבה שאנחנו עדיין קיימים. זה הסיבה שעדיין עם ישראל חי וקיים בזכות החסד שאנחנו עושים אחד עם השני. אז נחזור לעניין שלנו, שהמלאכים האלה, כן, אצל אברהם אבינו שהייתה השכינה, והקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, אומר לקדוש ברוך הוא, חכה לי, תמתין לי רגע אחד תמתין לי. והקדוש ברוך הוא מחכה לו עד שהוא יכין את כל המלאכים. ואל הבקר רץ אברהם, שוחט להם פרות, לשונות, עושה להם הטעמים, הקדוש ברוך הוא מחכה לו. ואחר כך אברהם אבינו חוזר, אחרי שהוא סיים איתם, הוא חוזר לדבר עם הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, מכסה אני מאברהם מה שאני עושה, מה אני לא יאמר לו את מה שאני עושה, אז הקדוש ברוך הוא התחיל להגיד לו שהוא הולך להפוך את סדום. זה באותו דיבור, שהוא חיכה לו שמה, הוא מחכה לאברהם. אברהם סיים האורחים, חוזר אליו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, אני הולך להפוך את סדום. כי המלאכים עכשיו הולכים לכיוון סדום. אז הנה אנחנו רואים שעכשיו אברהם אבינו הולך לדבר עם הקדוש ברוך הוא, אבל מכיוון שהקדוש ברוך הוא נמצא שמה, והמלאכים האלה הם שלוחיו של הקדוש ברוך הוא, אי אפשר לקרוא להם מלאכים. זה לא כבוד לקרוא להם מלאכים. מה קוראים להם? אנשים, פשוטים. אבל אצל לוט, שלא הייתה השכינה,
הקדוש ברוך הוא לא היה שם. איזה, הפוך, הקדוש ברוך הוא ברח מהם. הרשעים הסדום האלה, הרשעים חטאים לאלוהים, הקדוש ברוך הוא בורח מהם. אז שמה הם באו במלוא דם, במלוא כוחם, בתור מלאכים. ויבואו שני המלאכים, חזקים. זה מה שרש"י כותב. הבנו? המלאכים. למה? כשהייתה שכינה עמהם, קראם אנשים. כשהשכינה הייתם, אתם אנשים, אתם לא חשובים כמו מלאכים. אבל אצל לוט, אתם מלאכים. למה? שם אין לכם שם חשיבות גדולה, יש לכם חשיבות גדולה מכיוון שהקדוש ברוך הוא לא נמצא שם. דבר אחר, תסתכלו. אצל אברהם שכוחו גדול והיו המלאכים תדירים אצלו כאנשים, קראם אנשים. ואצל לוט קראם מלאכים. רש"י מביא לנו פירוש אחר למה שינה בין אברהם בין אנשים למלאכים. ומשם נמשיך הלאה. אברהם אבינו עליו השלום היה רגיל שהמלאכים באים אצלו. אתה יודע מה זה רגיל? כל יום דופק אצלו בדלת, שלום, אני מלכיאל, אני המלאך מלכיאל, שלום, אני המלאך רפאל, שלום, אני המלאך נוריאל, שלום, אני המלאך אוריאל, שלום, אני המלאך... בית של מלאכים היה לו. אז בשביל אברהם אבינו, כשאתה רואה מלאכים כל הזמן, בשבילו זה כמו אנשים. לכן אצל אברהם, והנה 3 אנשים ניצבים עליו. אבל אצל לוט, שהוא לא רגיל למלאכים, איזה מלאך רוצה לבקר אצל לוט? רוצה לתת לו מכות, להרוג אותו. מה ברחת מאברהם? רשע מרושע. ככה אתה עזבת את הדוד שלך, אתה לא מתבייש? אני לא באים אצלו. אז כשבאו אצל לוט עכשיו, עבר אצלו ושני מלאכים, עכשיו יש להם שם של מלאך, כי הוא לא רגיל אצלם כמו אצל אברהם אבינו, כמו אנשים. נמשיך הלאה. המלאכים הגיעו ללוט, מתי? לסדום. מתי הם הגיעו לסדום? אבל ביום, בשעה ביום? בערב. תכף נגיע לפסח. הגיעו בערב. רש"י כותב מה? לוקח להם כל כך הרבה זמן? מה זה? אתה הולך משני, המלאך... ישנו אחרי האכילה. המלאך, יש לו, הוא בא בשתי עפיפות. אתה יודע מה זה שתי עפיפות? מזיז את הכנפיים פעם אחת, מזיז את הכנפיים פעם שנייה והגיע לדסטיניישן שלו. אליהו הנביא, זו קצת שנראית, אליהו הנביא, כמה עפיפות? 4 עפיפות. כשאליהו הנביא הולך ממקום למקום, הדרגה שלו פחותה מהמלאכים האלו. אז הוא צריך 4 עפיפות. פעם אחת, פעם שנייה, פעם שלישית, פעם רביעית, אז הוא מגיע לדסטיניישן. זה אליהו הנביא. זה לא אני אמרתי את זה. מי אמר את זה? בזוהר הקדוש. טס כל העלמה ב4 טסים. אליהו הנביא טס את כל העולם ב4 פעמים. הוא טס, צריך לנוח. טס, צריך לנוח. טס, צריך לנוח. טס, צריך לנוח. ואז מגיע למקום שלו 4 פעמים. זה אליהו הנביא. אבל שאר מלאכי השרת, פעמיים, מספיק להם. פעם אחת טסים, זהו. עוד פעם אחת, וזהו. למה? כי אצלהם הדרגה שלהם גבוהה משל אליהו הנביא. אליהו, הוא היה בן אדם שנהפך למלאך. היה בן אדם שנהפך למלאך. אז הכוח שלו לא כמו מלאכי השרת שהיו מקדמת דנא, בראשית כשברוך הוא ברא את המלאכים, מלפני בריאת העולם. אליהו הנביא קצת פחות. אז לכן, כשהוא צריך לעשות את השליחות שלו, הוא לוקח לו יותר זמן. אז למה באו בערב? בערב, מהבית של אברהם אבינו עד לסדום, מה זה? זה לוקח שניות בשביל המלאכים. מה קרה? היה טראפיק בדרך? היה להם פקק? נגמר להם הדלק? מה קרה? מה הרעיון פה? אני אגיד לכם מה הרעיון, רעיון מאוד מעניין. הסיבה היא זה, דבר ראשון, בוא נראה מה רש"י כותב. בערב, למה? מכיוון שהיו מלאכי רחמים, והיו ממתינים שמא יוכל אברהם ללמד עליהם זכות, אולי אברהם אבינו ישנה את הגזרה. אולי ישנה, לכן היו מחכים, לא רוצים להשחית את סדום ישר, להשחית, דבר, מלאך רחמים, לא רוצה להשחית, רחמים רוצה לתקן. לא מלאכי חבלה, אז לכן חיכו קצת. לכן הם חיכו, אולי אברהם אבינו ישנה, אולי ישנה, ואז יעשה מה שיעשה. לא הצליח. אברהם אבינו לא הצליח, ניסה, אולי יש 50, אולי יש 45, אולי יש 20, אולי יש 10, לא הצליח. אבל יש עוד דבר שאפשר ללמוד, למה הגיעו בערב. בערב זה שעת דין.
אם היו מגיעים בבוקר, זה זמן של רחמים. אי אפשר לעשות את העבודה. ולכן, אין להם, לא יכולים, זאת אומרת, הם מתחילים את העבודה שלהם בבוקר, אי אפשר. אבל כשאתה מגיע בערב, ערב זה זמן של דינים, זה זמן של כוח, משפט. אז כשהם הגיעו לסדום, יכלו לשפוט את סדום בערב. הם בעצם מלאכים, כי זה הזמן של הדין, אף על פי שבאמת הם מלאכי רחמים, אבל מלאך רחמים יכול להפך למלאך דין. גם גבריאל הוא מלאך רחמים. אבל גבריאל מישון, מה זה גבריאל מישון? גבורה. גבורה, נכון? גבריאל זה גבורה. אז אתה מתגבר. אז הוא צריך להתגבר כביכול על הרחמים שיש לו. כן? כמו למשל, אצל דניאל. כן, המלאך שבא לדבר איתו, זה מלאך גבריאל. המלאך שבא לדבר את דניאל, זה היה גבריאל. מי זה גבריאל הזה? מי המלאך הזה? הוא מלאך רחמים. אבל הוא עצמו, הוא לפעמים הוא משתנה לעשות עבודה קשה, לעשות עבודה שהיא כנגד הטבע שלו. ומה היא? להשחית. להשחית את סדום. קשה לו. כי הוא מלאך רחמים. אבל הוא עושה, אבל הפוך מזה, זה הפוך מהטבע שלו, זה להשחית. אז מכיוון שהערב זה זמן של דין, אז הם באו דווקא בערב, וכשהם כבר נמצאים שם, זה כבר תחילת העבודה שלהם, וכבר זה תחילת העבודה שלהם, אז הם יכולים למחרת בבוקר כבר להפוך את סדום. אז הנה, טוב, עד כאן הייתה ההקדמה להפיכת סדום. עכשיו אנחנו רק הקדמנו את העניין של הפיכת סדום. עוד לא התחלנו בכלל את השיעור ואתם כבר נרדמים לי. אתם יודעים מה קורה פה? זאת אומרת, אנחנו עכשיו הולכים להיכנס, לצלול במים אדירים, למטה. אתם יודעים שרבי עקיבא פעם ראה שהתלמידים שלו נרדמים לו בשיעור, אז הוא אמר להם, אתם יודעים שאסתר, מה ראתה אסתר למלוך על 127 מדינות? למה? כי היא בת ביתה של שרה אימנו, שהיא חיה איתה 127 שנה. בגלל שהיא חיה 127 שנה, אז היא מלכה על 127 מדינות. כל התלמידים התעוררו. אנחנו לא מדברים על אנשים כמוני, כמוך. אני אומר, על אריות, תלמידי החכמים, רבי בר יוחאי, רבי מאיר, נרדמו, היו עייפים מסכנים, לומדים כל הלילה. גם אתם שתהיו בריאים, אתם לומדים כל הלילה. שליחי ישראל, ברוך השם, כן? אז נו, אז זה קשה. אז כולם התעוררו. מה אמרת? כן, שמעת מה אמרתי? אסתר מלכה על 127 מדינות, בגלל ששרה חייתה 127 שנה. ואז כבר התחילו לשאול אותו, ומה זה קשור? אמרו, זה לא קשור. זה לא קשור. אין קשר לשום דבר. אתם יודעים למה אמרתי את זה? להעיר אתכם. באמת יש קשר. יש קשר גדול מאוד מאוד. גלגול. לא גלגול. אתה כל היום הולכים לגלגולים אתה. אוהב גלגולים. אנחנו לא מדברים פה על גלגולים. אנחנו מדברים פה על דברים ברומו של העולם, לא סתם. אז עכשיו בואו ננסה להבין. צריך לצאת כבר? כן? תחכה כמה דקות? כן? בסדר. תקשיב קצת לפרשה. אז עכשיו, אז זה היה רק בשביל להעיר אתכם, שתבינו שאנחנו, אין לנו פה לא 100 ולא 27 מדינות, אלא יש לנו פה אולי מקסימום 127 מחבלים שצריך להרוג אותם. אנחנו תכף הולכים להרוג כמה מחבלים של החמאס בעזרת השם. טוב, עכשיו נשים לב. תלכו לפסוק באותו פרק, כן? פסוק י"ז. פסוק י"ז. ויהי כהוציאם אותם החוצה, כאשר המלאך יחזיק בהם והוציא אותם החוצה מהעיר, ויאמר הימלט על נפשך, אל תביט אחריך. תכף אני רוצה לעמוד על הנקודה אותי של אל תביט אחריך. ואל תעמוד בכל הכיכר, ההר הימלט ותספק, תברח להר. למה אם לא, גם אתה יקרה לך מה שיקרה לך. ואחר כך ויאמר לא תעלם, אל נא אדוני פליז בבקשה תעשו לי טובה, הנה נא מצא עבדך חן בעיניך ותגדל חסדך שיעשה עמדי לאחד את נפשי, ואנוכי לא אוכל להימלט ההר. אני לא יכול ללכת עד ההר, חס ושלום הוא יכול למות בדרך.
פן תדבקני הרעה ומתי, הנה נא העיר הזו קרובה לנו, שמה והיא מצער. כן, אם עלתה שמה, מצער ותחי נפשי. טוב, הוא אומר לו, אני רוצה ללכת לשמה. יפה מאוד. באמת, ככה היה, הוא ברח לשם, וכשאנחנו הולכים לפסוק הבא, אנחנו רואים לפסוקים הבאים, ותבט, פסוק ח"ו, פרק י"ט, פסוק כ"ו, ותבט אשתו מאחורה, ותהי נציב מלח. עד כאן, פה אני רוצה לעצור. מקודם אמר לו המלאך, כן, אל תבט מאחוריך. אל תסתכל מאחורה, כן? ואל תעמוד בכל הכיכר. למה אל תביט מאחוריך? מה קרה? מה הבעיה? אני רוצה להסתכל, מה הבעיה? אסור להסתכל אחוריך? הם הפכו למלאכים. הם הפכו למלאכים. נו, זה הם הפכו למלאכים. מה? אני רוצה להסתכל אחורה, מה הבעיה להסתכל אחורה? אחר כך מה קרה? אשתו לא יכלה להחזיק את עצמה. זאת הייתה מז'נונה, מדרובה על הראש שלה. אומר לה המלאך, אל תסתכלי, אני הולך להשחית ואסור לך להסתכל. מה היא הולכת ומסתכלת אחורה? מה העונש שלה? ותהי נציב מלח. נציב מלח, לא יכלת לתת לה משהו אחר? לא יכלת להפוך אותה, אני יודע, לאיזה חתיכת קרע, דלעת, משהו. מה זה הנציב מלח הזה? pillar of salt. מה הנקודה פה? כל העניין הזה של להסתכל מאחורה ולנציב מלח. קודם כל, הסיבה הראשונה היא, השכינה הייתה שם. איפה שכתוב וישקף, וישקף, המילה וישקף, הקדוש ברוך הוא בכבודו משקיף לרעה. הקדוש ברוך הוא לא רואה. לא, מסתכל. יש הבדל בין רואה למסתכל. הקדוש ברוך הוא משקיף בכל מקום שכתוב וישקף לרעה. כן? כמו כתוב, וישקף על מחנה מצרים ויהום את מחנה מצרים. וישקף. גם כן כאן שם, גם כן מה קרה? אחרי שהקדוש ברוך הוא השקיף, אז כתוב שהיה להם שם בלגן וים סוף שם. כן, ויסר את אופי מרכבותיו ונגיעו בכבדו ויאמרו נוסה מפני בן ישראל, כי אדוני נלחם להם במצרים, כי השם נלחם, השם בעצמו נלחם להם. אז הנה אנחנו רואים שהקדוש, איפה שכתוב השקפה, גם כן בסדום כתוב וישקף, חוץ ממקום אחד. רש"י כותב את זה בפרשת כי תבוא. כתוב, השקיפה ממעון קודשך וברך את עמך את ישראל. כשמביאים את הביקורים, יש וידוי, יש משהו שאנחנו צריכים להגיד שמביאים את הביקורים. אז שם כתוב, השקיפה ממעון קודשך. שם זה השקפה לטובה, שם זה ברכה. שם זה בבקשה, תסתכל עלינו, תתבונן בנו, תתבונן במעשים הטובים שלנו. זה גם כן מתקשר, תכף אני אקשר את זה, לנושא שדיברנו קודם על אברהם אבינו. פה בסדום כתוב, וישקף, הקדוש ברוך הוא משקיף בצורה רעה. ואילו במצוות ביקורים, מה כאן אנחנו אומרים? השקיפה ממעון קודשך, ריבונו של עולם, תשקיף, תסתכל עלינו, וברך את עמך ישראל, תן לנו ברכה, מן השמיים. למה? איזה ברכה? מה שייכות לברכה? מה אמרנו? כל הבעיה של סדום ועמורה הייתה שלא רצו לגמול חסד עם אנשים. היה בא אדם אליהם, היו מפריעים לו. היה אדם אחד, קצר, כן? נגיד אלברט, נמוך, כן? כן, היו מותחים אותו. היה אדם גבוה כמוני, כן? הרגליים שלי יוצאות מהמיטה, חותכים לו את הרגליים, חס ושלום, כן? שמשמור. חותכים לו, איזה רשעים, לא יכולים, היה להם שמה, היו מוכרים בזר, כן? גרעינים, כן? מוכרים גרעינים, וזה, כולם היו באים, כל אחד לוקח פחות משווה פרוטה. כך 2-3 גרעינים, זה לא עולה כסף. מפצח במקום, זורק, מפצח במקום, כן, כל אחד, עד שכל העיר נגמר לו. הלו, אני צריך כסף. אין כסף, לא צריך כסף. למה? לא רוצים לקבל אורחים. האורח היחיד שקיבלו אותו זה היה לוט. למה? לכבוד אברהם אבינו. בגלל אברהם אבינו קיבלו אותו, לא בגלל שום דבר אחר. כשידעו שאברהם אבינו הוא תקיף, הרג את המלכים שנלחמו קודם, ואז אמרו, זה אברהם אבינו, אנחנו לא יכולים להתעסק איתו, אוקיי, אז בואו אנחנו נשים את לוט שהוא יהיה הראש שלנו. שמו אותו לראש. אז לוט נהיה החשוב שבהם. אבל רק בזכות אברהם אבינו, לא בגלל שהם קיבלו אורחים. ברוך אתה, ואז, אז מה אנחנו אומרים? אתם לא רוצים לתת צדקה לאנשים, אתם לא רוצים לעשות גמילות חסדים וישקף. השקפה לרעה. איזה השקפה לרעה אותי?
השמדה. להשמיד, destroy. הקדוש ברוך הוא destroy סדום. וזה ההשקפה של הקדוש ברוך הוא. הוא בכבודו בעצמו יורד למקום ומשחית את המקום. אמרנו שהמלאכים הם סך הכל הם השליחים שלו. אבל מי נמצא מעל לפקד, כביכול הקדוש ברוך הוא המפקד, והמלאכים הם אלה החיילים. הקדוש ברוך הוא בכבודו נמצא שם. אתה חושבת שמותר לך להסתכל בפני השכינה, חצופה מחוצפת? לא, אתה חושב שמותר לך להסתכל בפני השכינה? אתה לא כזה צדיק גדול כמו אברהם אבינו שיכול להסתכל בפני השכינה. אין לכם זכות להסתכל בפני השכינה. לכן אל תביט מאחוריך. זו סיבה ראשונה. סיבה שנייה, למה אסור להם להסתכל מאחורה? מה אתם חושבים? שאתם כאלה צדיקים, שאתם ניצלים בזכות עצמכם, ולראות את העונש של הרשעים האלה, כאילו אתם צדיקים. למה? כשאדם מסתכל, אומר, תראה מה קורה. ברוך השם, אני בסדר, כן? הוא מתחיל להסתכל על עצמו, הוא רואה מה קורה שם, והוא רואה מה קורה איתו, אז הוא מבין, ברוך השם, אני ניצלתי, אני חושב שהוא איזה צדיק גדול. לא בגלל שאתה צדיק גדול, בגלל שאברהם אבינו הציל אותך, בגלל שאתה משפחה של אברהם אבינו אתה ניצלת. אסור לך להסתכל. אבל אדם שמביא ביקורים, מה הוא עושה? מצווה, איזה מצווה זאת? מצווה של ביקורים, תרומות ומעשרות, זה צדקה. כשיש צדקה, אתה אומר, ריבונו של עולם, השקיפה ממעון קודשך וברך את עמך ישראל. זה השקפה לטובה. אנחנו הופכים את הדין לרחמים, כי כל השקפה חייבת להיות דבר רע. כל השקפה יש בה השמדה ו-destruction. כל השקפה בתורה כולה. אבל בעניין של הביקורים, של הצדקה, שאדם נותן צדקה, שם יש השקפה לטובה. הקדוש ברוך הוא משנה את הדין. באמת היה צריך שהקדוש ברוך הוא חס ושלום ייפרע מאותו אדם. ייפרע ממנו. ייתן לו עונש. אבל מכיוון שהוא נותן צדקה, אז הקדוש ברוך הוא הופך את הדין הזה לרחמים מרובים, והוא נותן ברכה. השתבח שמו. זה היופי בהשקפה הזאת של השקיפה מקודשך. וזה הפוך מסדום. אז סדום לא רצו לעשות צדקה, אז מה הקדוש ברוך הוא עשה? השקיף והשמיד. מה היה העונש של אשתו של לוט? נהפכה להיות מה? נציב מלח. בוא עכשיו נדבר על הנושא של מלח. רש"י כותב, הזכרתי את זה השבוע בשתי דרשות שדיברתי, רש"י כותב, מה הסיבה שהיא נהפכה להיות נציב מלח דווקא? רש"י כותב, במלח חטאה, במלח נענשה. היו באים אורחים אליהם הביתה, לא אותם מקבל בשקט אורחים. אז היינו באים האורחים, אומר לה, ימרה, יסת, תביא קצת מלח. אמרת לו, לא, אתה לא מתבייש? אין לך בושה? אתה רוצה שאני אביא מלח? מה פתאום? לא מספיק אתה מקבל אורחים, גם כן אתה רוצה שהם ייהנו מהאוכל שלי? אני לא רוצה את זה. אני לא רוצה שייהנו מהאוכל. עכשיו תחשבו על זה. אתה עכשיו נותן לבן אדם, עכשיו לא, אנחנו לא מדברים על בן אדם שיש לו דייביטיז, או יש לו בעיה של מלח, או יש לו... זאת אומרת, בן אדם נורמטיבי לכל דבר, אתה מביא לו סטייק, אבל מה זה טעים? יש לו את הקראסט מלמעלה, מלמטה, יש לו בלק פפר, יש לו סולט, לא, אלו סולט. אלו סולט. איך הטעם של זה? תפל, עמה, נכון? מגעיל, מגעיל, איזה גועל נפש הסטייק הזה, מכיל. בא עכשיו, זאתי אומרת לו, ככה אני רוצה שהם ירגישו. אני לא רוצה שיהנו מהאוכל. תוסיף קצת מלח לסטייק, איזה טעם. פתאום המלח, מה המלח עושה? הוא מבליט כל טעם באוכל. הוא מבליט את הטעם של האוכל. פתאום אתה מרגיש את הפלפל שחור, אתה מרגיש את הפפריקה, אתה מרגיש את הקיומן, אתה מרגיש את הכל. אבל בלי מלח אתה לא מרגיש שום דבר. אתה מרגיש משהו שטפל, משהו לא טעים. זה מה שהיא עשתה להם. לא מספיק אתה מקבל אוכל. עכשיו, למה היא עשתה את זה? בשביל שלא יבואו לאורחים. איזה אוכל מגעיל יש לה? לא יבואו. שלא יבואו. יש גמרא, פעם אמרתי לכם את הגמרא במסכת בבא מציעא. בבא מציעא, בשלושה דברים מותר לשקר. כן? בשלושה דברים מותר לשקר. שלום בית? לא, שלום בית זה אקסטרה. שלום בית זה אקסטרה, זה דבר אחר, בגמרא אחרת הגמרא כותבת, זה לא שמה. בממרה, הוא אמר שלום, אתה חוזר על עמך לא שלום, לא שלום. לא שלום. אני אומר לו לא שלום, הוא חוזר על שלום. דבר ראשון, מסכת. מסכת, מה זה מסכת? אחד, שואלים אותו, תגיד לי, כמה מסכת אתה יודע?
אני יודע, 1, 2, באמת הוא גמר את הש"ס, הוא יודע את כל הש"ס בעל פה. מותר לו לשקר. למה? שלא יתגאה. אני יודע, אני למדתי, אני עשיתי. חביבי, תירגע. מותר לך לשקר. בזה מותר לשקר, מסכת. באנפוריה. אפוריה זה במיטה של הבן אדם. אחד בא אליך, שואל אותך, נו, איך היה עם אשתך? לא הייתי עם אשתי בכלל, שקט. מותר לך לשקר. למה? זה פריצות. דברים של פריצות. מה אכפת לך אם הייתי עם אשתי, לא הייתי עם אשתי, איך היה עם אשתי? מה הדבר הזה? זה גועל נפש. כן, פרייבסי, כן? אז בדבר הזה מותר לך לשקר. לא, אשתי לא הולכת למקווה היום, לא, מה פתאום? היא לא הולכת למקווה. לא, מה פתאום? לא הייתי איתה אתמול, מה פתאום? שמעת את השכנים השניים, לא אותי. אתה יודע? כן? כל מיני דברים כאלה, מותר לך לשקר. למה? משום שזה צניעות. דבר שלישי, מותר לשקר באושפיזה. אושפיזה באורחים שלך. זאת אומרת, אם היה אורח בבית של מישהו, כן? הוא נהנה מאוד. איך הוא נהנה, איזה טעים היה האוכל, איזה אירוע. זה משה הזה יודע לארח כמו שצריך. The best of the best. נו, חזק וברוך, יפה מאוד. אז עכשיו בא אליך יצחק, אומר לך, תגיד לי, איך היה אצל משה בבית? אם אתה תגיד לו, וואי, איזה אוכל הזה, הוא ידפוק לו מחר בדלת, תרצה גם יהודי לבוא אצלו. כן? ואז מה יקרה? כל הזמן יהיו אצלו אורחים. כל הזמן יבואו אצלו אורחים. מסכן, הבן אדם הזה לא יהיה לו מקום, לא יהיה לו מנוחה. לנשום, זה אשתו עכשיו פרגנט, או אני יודע מה, אלה עצבים לאורחים עכשיו. יבואו לאורחים. מותר לך לשקר, להגיד, בסדר. לא היה משהו מיוחד. לא היה כל כך, זה לא איזה בית מלון 5 כוכבים. באמת זה היה 5 כוכבים. מותר לך לשקר. מותר לשקר באושפיזה. למה? בשביל שלא יבואו אורחים. זאתי לא הייתה צריכה לשקר, אשתו שלו לא הייתה צריכה לשקר. למה? היה באמת. הייתה בכוונה, לא שמה להם מלח באוכל, הבן אדם לא רוצה לבוא אליו יותר. מי רוצה לבוא אליו לאדם כזה? אז במלח, רש"י כותב, במלח היא חטאה, במלח נענשה. עכשיו, אם אנחנו נסתכל על הנושא, מה זה מלח? מלח, אז הסמליות של מלח זה פרנסה. למה? למה מלח זה פרנסה? מלח יש אותו בכל מקום, כמה שתרצה. בכל דבר יש לך מלח. בכל דבר, בכל איילם יש מלח. בגוף שלך יש מלחים. בגוף של הבן אדם יש מלחים. ויש לך אותו כמה שאתה רוצה. מלח לא עולה כסף. היום הוא עולה כסף. למה? מוציאים לך אותו, מעבדים לך אותו, עושים לך בתוך קופסה, מביא לך את זה לחנויות. אבל אם אתה לא רוצה, יש לך אפשרות ללכת לים המלח, תביא מלח מים המלח. זה מאוד פשוט להביא מלח מים המלח. יש שם גושים של מלח. תביא מלח, תשתמש סימן האוכל, הכל יהיה בסדר. זה מלח מלוח, חביבי, זה לא מלח כמו באמריקה. פה המלח לא מלוח. פה הסוכר לא מתוק והמלח לא מלוח. זה באמריקה. בארץ שם חצי כפית סוכר, איזה מתוק. איזה מתוק. כן? אז אתה הולך, לוקח קצת מלח, זה בחינם. זה רמז של שפע. רמז של שפע. אותיות מלח, תהפוך אותם, מה זה? לחם. מה זה לחם? הפוך. אתה צריך לעבוד קשה בשביל להשיג את הלחם. בזיעת אפיך תאכל לחם, תאכל לחם. כן? אתה צריך לעבוד קשה כדי להשיג את הלחם. זה בדיוק הפוך מהמלח. זה בדיוק הפוך מהמלח. היא זאתי, המרשעת הזאתי, כן? מה עשתה? במקום לתת לאורחים של המלח, כדי מה? כדי שיהיה לאורחים של ההנאה, כדי שהיא תכניס אורחים כמו שצריך, כדי שהיא תעשה את המצווה של גמילות חסדים והכנסת אורחים. מה היא עושה? לא נותנת מלח. רוצה שאנשים לא יבואו אליה. את שלא רצית לתת מלח, תהפכי להיות מלח. מה הסמל של מלח? פרנסה. כולם ייקחו ממך. כולם ייקחו בחינם. לא תשווה כלום. יודעת למה? למה? שילמדו ממך. שאם אדם רוצה פרנסה, לא ילמד ממך. מה צריך לקחת? שים קצת מלח. על כל קורבנך תקריב מלח. כל קורבן, כל אוכל צריך לשים מלח. כל קורבן צריך לשים מלח. למה? מה זה המלח הזה? אשתו של לוט. תזכור, אשתו של לוט מה עשתה? לא נתנה מלח. אתה רוצה פרנסה? אתה רוצה להישאר חי וקיים? אתה רוצה שהנכסים שלך יישארו חיים וקיימים? אתה רוצה שיהיה לך לחם, שזה הפוך ממלח? תכניס אורחים. וזה בדיוק מה שאנחנו אמרנו בעניין הביקורים. ששם יש השקפה לטובה, יש ברכה.
כאשר אדם יודע להוציא, להפריש ממנו, הוא נותן לשני, אז יש לו שפע בחיים שלו. מלח זה בחינם. תלמד לתת דבר, אפילו בחינם. חיוך, לא עולה לך כסף. אתה נותן, הקדוש ברוך הוא נותן לך לחם. ואז על ידי זה גם כן, זוכים לנצח מלחמות. למה? כי אותיות לחם או מלח זה אותיות לחם. לוחם. מה זה לוחם? הקדוש ברוך הוא נלחם. כשיש גמילות חסדים בעם ישראל, כשיש חסד בעם ישראל, הקדוש ברוך הוא לוחם את המלחמות שלנו. הקדוש ברוך הוא נלחם לנו, כי אדוני נלחם להם במצרים. כשיש אחדות בעם ישראל, כשאחד נותן לשני, אחד מעביר לשני, אחד יודע לתת, אז הלחם נהפך להיות לוחם. ומי הוא הלוחם? אדוני ילחם לכם ואתם תחרישון. אתם תחרישון, השם ילחם לכם ואתם תחרישון. יש פה רמז, סתם בפסוק הזה, זה ברמז, לא בפשט. השם ילחם לכם, כן? השם ייתן לכם לחם, אבל איך? ואתם תחרישון, אתם צריכים לחרוש. אדם שיחרוש, אדם שזה פלאו, כן? יהיה לכם לחם. השם ילחם לכם, השם ייתן לכם לחם. אתם לא צריכים לעשות הרבה. רק תחרשו, מספיק. אדם יחרוש, שאר העבודות תיתן לגוי שיעשה. אתה רק תחרוש, אתה רק תעשה את ההשתדלות. תחרוש, והשם ייתן לכם לחם. זה רק רמז, זה סתם רמז. אבל באמת, כל הנקודה כולה של כל עניין סדום, זה עניין הפרנסה. מלח, ממון, חסר. תזכרו את הדבר, את המילים האלה. מלח, ממון, חסר. אדם צריך כל דבר לשים מלח. בזכות מלח, זוכה למה? לממון. והממון לא יחסר. הממון שלו לא יחסר. אם אדם יודע להיות הפוך, בהיפוך מאשתו שלו, לא יחסר לו שום דבר. וזה לכן, הקדוש ברוך הוא הפך את סדום, גופרית והמלח שרפה כל ארצה. מה זה גופרית והמלח? הקדוש ברוך הוא הפך את כל סדום למלח. חוץ מאשתו שלו שהיא הפכה להיות נציב מלח. את כל סדום נהיה מלח. אתם יודעים למה? כי הם לא ידעו להכניס אורחים. הם לא ידעו לתת מלח לאנשים. הם לא ידעו לתת לחם לאנשים. אם הם לא ידעו לתת לחם, מה יקרה להם? כל הארץ שלהם תהפך להיות מלח. זה הנקודה פה. ולכן אנחנו צריכים ללמוד הדבר הזה עכשיו, היום, בימים האלו, בזה אני מסיים, שאנחנו צריכים להתאחד ולזכור לעשות גמילות חסדים. כל אחד באפשרות שלו. למדנו אתמול בהלכה, אדם שיש לו חולה בתוך ביתו. אדם שיש לו חולה. מה יעשה? לא כתוב לקרוא קטורת. זה אתה הולך לקבלה כבר, עד רבנו הצדיק. אתה כבר הולך לדברים ששייכים לקבלה. בהלכה מה כתוב? הגמרא כותבת, ילך אצל חכם. הרמה הכותבת מביא את זה. ילך אצל חכם תופס הישיבה שיתפלל עליו. וייתן צדקה. ייתן צדקה. קודם כל שיתפללו עליו, גם כן, למה? מה העניין של הצדקה? תפילה הבנתי, אבל צדקה למה? הצדקה מצילה את האדם. ולא רק מצילה ממוות. היא נותנת פרנסה לאדם. אתה רוצה שהבן אדם הזה ימשיך לתת צדקות? אתה רוצה שהאדם הזה יחיה ויתים ימשיך לתת צדקות? תיתן צדקה בעבורו. וזה כל הנושא של גמילות חסדים. זה אברהם אבינו שלנו. זה השרשרת שאנחנו יצרנו. אברהם הוא הראשון של החסד. הוא הראשון של גמילות חסדים. ואנחנו ממשיכים את השרשרת הזאת עד אלינו היום, ממשיכים לתת חסדים. לתת צדקות, לעשות חסדים. ברוך אתה השם, מגן אברהם. המגן שלנו, המגן של עם ישראל בגלות, מפני כל הרשעים, בזכות אברהם. מה היה היסוד של אברהם? חסד. תעשו חסד, אתם תנצלו. אדם שעושה חסד, ינצל. מה יעשה אדם וינצל מחבלו של משיח? מה צריך לעשות? מגוג ומגוג, מה יעשה? יעסוק בתורה בגמילות חסדים. תורה, גמילות חסדים. תורה מגנה ומצלה, בגמילות חסדים, זה מה שבונה את העולם. ואנחנו בונים על ידי החסדים, ברוך הוא ישלח לנו משיח צדקנו במהרה בימינו, ונבשע בעזרת השם בקרוב, וכן יהי רצון ונאמר אמן. רבי חנינא בן עקשיא אומר, צדק זכות לכל ישראל, לפיכך הרבה להם תורת צבאות שנאמר, החפץ מעשית כה, יגדיל תורה ויאדיר.